טוב, זה היה שבוע פוליטי עמוס שהתחיל עם אנחנו בדרך לבחירות והסתיים באין בחירות, אז גם אחרי הסיכום שהושג השבוע עם השותפות, מבהיר שר האוצר משה כחלון, יושב ראש כולנו, שאם יוגש כתב אישום נגד נתניהו, הוא לא יוכל להמשיך לכהן כראש ממשלה. הנה דברים ששודרו הערב בראיון לדני קושמרו בחדשות ערוץ 2. בוא נדבר על נתניהו, והעניין הזה, מה יקרה אם יהיה כתב אישום? יש אדם אחד ויש חוק אחד. יש חוק שאומר שהיועץ המשפטי לממשלה מחליט אם יוגש כתב אישום. אם מצאו את התהליכים והיועץ המשפטי לממשלה יודיע שהחליט להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה, ראש הממשלה לא יוכל להמשיך לכהן כראש ממשלה תחת כתב האישום. זאת תשובתי. בליכוד אומרים אחרת. הוא חף מפשע עד שהוא יוכח אחרת, גם אם יהיה משפט. בליכוד יכולים לומר מה שהם רוצים. אתה שאל אותי מה אומרים בכולנו. לא שאלת אותי מה אומרים בליכוד. בליכוד אתה מספר לי, אני לא יודע. אם יש כתב אישום, אם מתחיל משפט, אתה לא שאל. אני אומר לך שאם מתחיל משפט נגד ראש הממשלה, הוא לא יוכל לכהן. חברת הכנסת שרן השכל, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. דברים די מדהימים של השר משה כחלון. מדהימים? אני לא יודעת. פוליטיקאים... לא, מדהימים במובן זה, את יודעת, שהתחלנו את השבוע הזה כשאנחנו בדרך לבחירות, הגענו לאיזשהו סיכום, או הגעתם לאיזשהו סיכום עם השותפות. מצופפים שורות כי אמרו שלא רוצים ללכת לבחירות. ואז כחלון בא ואומר, לא מתחייב. ויהיה כתב אישום, אנחנו לא נהיה בממשלה הזאת. פוליטיקאים יישארו פוליטיקאים. כפוליטיקאית את אומרת את זה. אני אומרת את זה כפוליטיקאית. וכראש מפלגה, הוא יעשה מה שנכון לו. וכשנכון לומר את הדבר הזה, ולקבל סיקור תקשורתי, נרחב גם אחרי זה, הוא יעשה את זה. וברגע שזה יגיע למקום והוא יראה שהוא לא עובר את אחוז המנדטים, אז פתאום הוא יחזור בו. ואנחנו שמענו את זה לא פעם. לצערי הרב, הוא מחליט... בעיקרון השותפות המאוד מאוד בסיסי, כן, אנחנו מדברים הרי יממה אחרי שהתקציב אושר, נגיד משהו שנורא היה חשוב למשה כחלון, אז משהו הנורא חשוב שהיה חשוב לנתניהו, זה עניין המחויבות של השותפים עד לסיום הקדנציה של הממשלה, ואנחנו שומעת פה את הדברים, האמת בפרצוף. נכון מאוד, וצר לי לשמוע על זה, צר לי שהוא מתגלה באמת כפוליטיקאי שיום אחרי שהוא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא בא והוא מתחיל לאיים או לחפש איזה שהן כותרות כאלו ואחרות, כתבות עומק או דברים כאלו, שבזכות דברים כאלו ואחרים הוא משיג אותם. תראה, בסופו של דבר יש לנו ראש ממשלה נהדר, אנחנו רואים שגם תוך כדי החקירות, מדינת ישראל לא הייתה במצב יותר טוב מבחינה כלכלית, מבחינה מדינית, מבחינה ביטחונית. אנחנו רואים אותו, באמת, אני לא מוצאת רבב בעצם איזשהו פגם בעבודתו, אלא בדיוק להפך, ראש הממשלה מביא אותנו רק לשיאים חדשים, כן. למרות כל הלחצים האחרים שבעצם מנסים מופעלים עליו או מנסים לדחוק אותו לסיטואציה כזו או אחרת. טוב, אני רוצה לקחת אותנו להישג שלך. מדד החירות זה נקרא, נכון? כן, ספרי, נכון, ספרי מדד החירות. הזה. איך זה ממלא אותה חושר? לחלוטין. מדד החירות הוא בדיוק ההפך מהמדד החברתי. Okay. המדד החברתי למעשה מודד את החקיקות של השמאל ובעצם את ההצבעות. רואים יחד איתך, אמיר אוחנה, שאגב חגג היום יום הולדת, נכון? חברת הכנסת ענת ברקו ואחרים, כן. נכון, וזה בעצם המדד שלנו, של הימין, שבעצם מודד את החקיקות, את ההצבעות שלנו, על פי ערך החירות, חירות כלכלית, חירות אזרחית, וזו פעם חמישית ברציפות שאני זוכה במדד, וכמישהי שלאורך כל הדרך מסתכלת באמת לכיוון אלו ששלחו אותי לכנסת כדי לייצג אותה, מפלגת הליכוד, תנועה לאומית ליברלית, באמת כבוד גדול הוא לי להוביל את זה באמת ולהביא כבוד לתנועה. ואת אומרת על זה גם אחרי כל המאבקים וגם אחרי כל הביקורת שהופנתה אלייך לא פעם במהלך הקדנציה הזאת, זאת אומרת זה על השולחן מבחינתך. כל החקיקות שהעברתי שבזכותם זכיתי במדד הגיעו עם הרבה מאוד ביקורת, עם הרבה מאוד מאבקים, הרבה פעמים הייתי צריכה לשים ממש את הראש מתחת לגיליוטינה, לקבל איומים בטלפון, בין אם זה חוק התקשורת של פתיחת שוק התקשורת ובאמת הצלת הערוצים היהודיים, כן. בין אם זה הנושאים של המועצות החקלאיות,
של ביטול המועצות החקלאיות, מועצת הדבש וכולי, בין אם זה עוד הרבה מאוד חקיקות, אי הפללה וכולי שאני עובדת עליהן. וההערכה שלך אחרי השבוע הזה, עוד יהיו לך הזדמנויות לחוקים נוספים, או שמשבר חדש יצוץ בזמן הקרוב? מה את אומרת? אני אמרתי לאורך כל הדרך שאני לא מאמינה שאנחנו הולכים, שאנחנו נלך לבחירות. אין לאף אחת מהשותפות הקואליציונית שלנו רצון לצאת לבחירות, כי מי שיצא מפסיד זה בעצם הן. אנחנו רואים את הליכוד רק מתחזק, למי שצריכה להיות המוטיבציה זה בעצם אנחנו, ואנחנו מעוניינים לסיים את הקדנציה. אם זאת הכל יכול לקרות, אני מאמינה שאני אמשיך לחוקק ולייצג את הציבור הישראלי בהרבה מאוד כבוד ואדם. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לכם.